טור דעה, עסקת החטופים, להחזיר אותם הביתה בכל מחיר. בימים האחרונים כולנו שומעים על הדילמה סביב עסקת החטופים. אני מאמינה שכל אחד מאיתנו מרגיש את המורכבות של הנושא הזה. מצד אחד יש מחיר גבוה שאולי נצטרך לשלם. מצד שני עומדת השאלה המוסרית, האם יש משהו שחשוב יותר מחיי אדם? בעיניי התשובה ברורה, צריך להחזיר אותם הביתה, גם אם המחיר קשה לעיכול. מדינת ישראל היא לא רק מדינה, היא משפחה. במשפחה אמיתית אף אחד לא נשאר מאחור. אני לא רק מאמינה בזה, אני חיה את זה. לראות משפחות שחרדות ליקירים שלהם, לשמוע אותם מתחננות לשובם, זה שובר את הלב. גם אם יש מי שטוען שזה יפגע בהרתעה שלנו, אני חושבת שערך החיים גובר על כל שיקול אחר. אני יודעת שיש כאן גם היבטים ביטחוניים ופוליטיים. אנשים דואגים שזה יחזק את האויב, שהמחיר שנשלם עלול לפגוע בנו בעתיד. אני לא מתעלמת מזה, אבל בעיניי, עסקה כזאת לא מחלישה אותנו, היא מחזקת. כשאנחנו מראים לעולם ולעצמנו שאנחנו מוכנים לעשות הכל כדי להחזיר את הבנים והבנות שלנו הביתה, אנחנו מציבים ערך ברור. החיים של כל אחד מאיתנו שווים. יותר מזה, אני מאמינה שעסקה כזו יכולה לחזק את תחושת האחדות שלנו כעם. ברגעים כאלה אין ימין, אין שמאל, אין דתיים ואין חילונים. כולנו מרגישים את הכאב של המשפחות. כולנו רוצים לראות את החטופים חוזרים הביתה. ההזדהות הזאת היא מה שמאחד אותנו. היא כל מה שמזכיר לנו שגם בתקופות של מחלקות פנימיות אנחנו קודם כל עם אחד.